הרבי מצד מספר, תראו, יש לו בכתבים שלו, שהיו באים אליו ניצולי שואה, צעירים ממנו בשנתיים שלוש, אומרים לו רבי, אני אומר להם, מה? למה אתה בוכה? אני אומר להם, חבל שסחטתי. אומר, למה? אבל אנחנו עושים הכל לשרוד. אומר לו, כן, כל יום שאני חי אני מת. השואל, למה? אומר רבי, כי אני שרדתי לחשבון שאכלתי גופות של אנשים אחרים. תבינו, יש ספרי הלכה, יש שוטים, שוטים, שוטים מהתקופה של הקיר של השואה, שוטים, שאלות ותשובות. זה לא שאלות, הפלטה נכבטה לי בשבת, האם מותר שקטן ידיק או צריך גוי של שבת, ומה, אתה יודע מה השוטים? איזה שאלות? תשמע שאלה מה כתוב באחד השוטים? תראה מה שאלו את הרבי. ילד בן ארבע נהרג. אנחנו רעבים, אפשר לאכול מהבשר שלו? אני לא רוצה פה, אתם לא מבינים איזה זוועות. תבינו מה השאלות שלי בשואה. אתם רוצים עוד שאלה? היה את הקרון הידוע, שהקרון הזה היו לוקחים בו 400 פרות. והפכו את הקרון הזה לילדים. במקום פרות, הפכו אותו ל-1,600 ילדים בקרון. ויום אחד, חטפו את אחד הילדים של אחד הבחורים העמידים, העשירים, עשירים. והוא הלך רץ אחרי הנאצים, אמרו לו, תיזהר. אני, יש לי תפקיד, היה אצל ה-SS, אצל הנאצים, היה להם תפקידים. היה אחד עם תפקיד, היה להם תפקידים להביא כל יום 1,600 ילדים. להביא אותם, לבחון אותם, מה הם מסוגלים לעשות. לא מסוגלים להרוג, מסוגלים לתת להם לעבוד. תחמה מטורפת. אתם לא מאמינים, אותו אבא הגיע לקרון, אז הבן שלו אומר לו, תתה, אומר לו, תוציא אותי, אבא! אומר לו, אני אוציא אותך, אל תדאג. בא להו ל-SS הזה, לחייל הגרמני. אמר לו, יש לי פה כסף, יש לי פה, ויש לי גם, יש לי הכל, מה שאתה רוצה, אני אתן לך, תוציא את הילד שלי. אמר לו, קח בחשבון, אם אני מוציא אותו, תביא לי ילד אחר. אמר לו, חכה, אני צריך לעשות שאלת רב. הלך לרב שם. אמר לרב שם, בברגן בלשן שם. אמר לרב, תשמע רבנו, אני יודע שאתה מתעסק בכל השאלות של השואה פה. אני עמיד בעל הרבה סכומים, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אני תורם פה הרבה. אמר לו, אני יכול לשלם כסף להוציא את הבן שלי מהקורונה? אומר לו, ודאי. אומר לו, ואם אני צריך להביא ילד אחר במקום, מותר לי? אמר לו, מה, באדם של אחר? טוב, מהאדם של הבן שלך? הילד של מישהו אחר יותר טוב מהילד שלך יותר טוב מישהו אחר. אמר לו, רבי, מה שתגיד אני עושה? אמר לו, אסור לך. אמר לו, בשום פנים, אמר לו, בשום פנים, בשום צורה, אמר לו, בשום צורה. חזר לקרון לילד, התחילים עוד שנייה לנסוע, אז הקנצלר הזה אומר לו, נו, יו, אתה משלם? אמר לו, לא, אומר לו, הקמצן, אומר לו, אני לא קמצן. יש לנו תורה, תורה אמרה אסורו. בא לבן שלו, את אבא של הבן, אומר לו, תתה, תוציא אותי. אומר לו, אני לא יכול. אומר לו, אבל תוציא אותי. אני לא יכול. אומר לו, אז מה עושים? אומר לו, מחכים להיפגש. אמר לו, מתי, איפה? אמר לו, בגן עדן, בן שלי. אנחנו ניפגש בגן עדן. למה? אומר לו, כי הרבי אמר שאסור. הלכה אמרה שאסור. שי, אתה מבין? אתה מבין, אהוב שלי? אתה מבין מה העם שלנו עבר? דין, אתה מבין מה אנשים עברו? איזה שאלות שאלו בתקופה? היום, היום בן אדם בא שואל הלכה. הרב עונה לו, אומר לך, לא, לא מקבל את זה, כבד עליי. אנשים היה להם כוח להוציא את הבן שלו מהקרון! והלכה אומרת, אסור! אסור, לא מוציא. איזה שאלות! מאיר, אתה לא יכול לדמיין איזה שאלות. איזה תשובה, איזה טירוף!